כן, עכשיו אנחנו נקרא... יפה, זה קצר. כן, כן. עכשיו אנחנו קוראים בספר הכי טוב בעולם, הספר להיות אלוהים בחלק השני, בעמוד 103. מי קורא? כן, יאללה, בכבוד, אבל בכל. למה יש נפרדות? למה נוצרת נפרדות? מתוך האחדות. כן, זה שאלת השאלות, נכון? למה יש נפרדות? למה נוצרת נפרדות? מתוך האחדות. ועד שהאדם שואל למה יש נפרדות, עליו לשאול האם באמת יש נפרדות? כי אולי יש רק אחדות, ואולי נפרדות ואחדות הן אישות אחת ממש נגד הסכל של האדם, ואז ממילא אין שום שאלה כלל. אתם, אתם כל הזמן שואלים, למה יש נפרדות? למה נוצרת נפרדות מתוך אחדות? אז עד שאתה שואל למה יש נפרדות, עכשיו, האם באמת יש נפרדות? אולי הכל זה את הנפרדות הזאת? אולי אין נפרדות? אולי יש רק אחדות? אולי? אולי? לא, אבל הנה אני רואה, אולי לא. וגם אם יש, בוא נניח שיש נפרדות. ממש נגיד השכל של האדם, ובוא נניח שיש נפרדות. ובוא נניח שיש נפרדות. אולי הנפרדות והאחדות עם אחד, עם אישות אחת ממש נגד השכל שלך? זאת אומרת, כן, אבל הנה אני רואה נפרדות. אז למה מהנפרדות, אז למה מהאחדות יש נפרדות? אולי אין הבדל בין אחדות לנפרדות, רק נדמה לי שיש, ולכן אני שואל איך. אתה לא מה זאת אומרת, אבל הנה יש הבדל, אולי אין. כי אולי הנפרדות והאחדות הם ישות אחת ממש נגד השכל של האדם, ואז ממילא אין שום שאלה כלל. ובזה בעצם, זה אומר שבעצם נתנו לאדם, שהשכל של האדם הוא האויב שלו בשביל נקודה. ובזה בעצם, לא מסכים איתך. כמובן. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך, הוא האויב שלך, אבל אם תבין אותו, האויב שלך יהיה טוב. האויב שלך יהיה העתיד שלך. יפה, הוא יהיה העתיד הכי טוב שלך. הכי טוב, אני לא יודע כמה זה טוב, אבל... טוב, הבנו? אז מה בעצם הבנו? שבעצם התשובה לשאלה למה יש נפרדות, היא בעצם עוד שאלה נוספת. תשאל את עצמך, האם באמת יש? האם באמת יש הבדל בין יש לאין? האם באמת יש הבדל בין נפרדות לאחדות? זאת אומרת, כן, ברור, הנה, זה נפרדות, זה ספר אחד, זה שני ספרים. אולי אין הבדל. זאת אומרת, אין הבדל, אבל הנה, זה ספר, זה שתי ידיים, זה יד אחת, מה זאת אומרת? לא, אולי אתה רק חושב שיש ואין. ואיך תגלה? על ידי שישן צריך, רגע, יש פה שתי ידיים, יש יד אחת, איך נהיה מיד אחת שתי ידיים? שואל. עכשיו תנסה להבין, מה זה יד אחת? מה זה יד? מה זה ידיים? איך נוצר שתי ידיים? ננסה להבין, אם תבין מה זה יד אחת, או תבין מה זה שתי ידיים, תראה שאין הבדל בין יד אחת ושתי ידיים. אז אין הבדל, אז אם אין הבדל, נשאלה למה נוצר. הבנו? אתה יודע, זה מונסטר מוח. דבר, לגבי השכל רצית, להשמיץ אותו אני מניח. זה, נכון? לא, שרשמת, זהו, הזכרתי, שהזמנת לי אז על ה-EIP, אז הבנתי, היום למה התכוונת? נראה לי, לא בטוח. הבנתי פתאום, היה לו משמעות אחת מלפני שהבנתי, והייתה איזה עוד משמעות. יש לו משמעויות. אז כבר הבנתי שזה עוד משמעות שזה. כי הכל אפשרי, אשכרה, הכל אפשרי. יש לזה גם משמעות אחרת, הכל זה רק אופציונלי. כאילו גם השכל שלך הוא רק אפשרי. זאת אומרת, הוא רק אפשרי שהשכל שלך נכון, אבל לא מחויב שהוא נכון. וגם ההפך ממה שאמרת יכול להיות. אולי.